לכם מאצטדיון טוטו באקו, 3 ריקת פתיחה, הפועל אקו מארחת את הפועל נוף הגליל, הקבוצה שבמקום החמישי מארחת את הקבוצה שבמקום החמישה עשר, 15 נקודות מפרידות בין השתיים, אם תרצו צמרת מול תחתית, הפועל אקו קבוצה צעירה אלמונית עם הרבה מאוד נקודות זכות בעונה הנוכחית, נקודה בלבד מהמקום שבתום העונה מוביל לליגת העל, אם כי בשני המחזורים האחרונים היא נוצחה פעמיים בתוצאה זהה של 0-1, כך שהיא מגיעה במומנטום קצת פחות טוב. מצד שני, הפועל נוף הגליל נלחמת על חייה מתחילת העונה בתחתית הליגה הלאומית בכדורגל, בשלושת המחזורים האחרונים 5-9 ללא הפסד, ניצחון ושתי תוצאות תיקו. היא צירפה בחלון הנוכחי 4 שחקנים, אחד מהם יפתח היום ב-11, זהו קווין ריינשטיין שהגיע מהפועל אפולה קשר. בצד השני, אם אני חוזר להפועל אקו, צריך להגיד שהיא מקבלת אחרי הרחקה ממושכת את רבי הסייג, מלך השערים, מיד שעוד צפוי לקבל דקות, הוא ג'ודרן פושה, החלוץ הצרפתי, שנעדר תקופה ממושכת, במשחק הקודם היה בסגל, אבל היום הוא גם צפוי לקבל דקות. ריינשרייבר, רועי ריינשרייבר, שופט בכיר, שופט בינלאומי, נשלח לכאן בשל רגישות המשחק, חשיבות המשחק, נקווה לכדורגל טוב ולשערים, השידור שלכם. נגד נוף הגליל. עדיין חביבלה מנסה לעבור, הכדור חוזר לצעדון. כדור חוץ בזכותה של נוף הגליל. דקה של כדורגל 0-0. ריינשטיין. כדור חוץ בזכותה של אקו. מחפשים את כדור המשחק. גיא אביב. אז בצל ההישגיות, הפועל אקו כבר לא ניצחה 4 משחקים ברציפות בכל המסגרות, 3 הפסדים וטקו, 2 הפסדים רצופים בליגה, היא גם לא כבשה במשחקים האלה, אז אפשר כבר לדבר במונחים של משברון, ולעומת זאת, נוף הגליל מעט מתאוששת, עדיין מסובכת בתחתית, אבל לא הפסידה בשלושת משחקי הליגה האחרונים, כאשר לפני זה היו לה 6 הפסדים ב7 משחקים, כך שהמגמות מעט הפוכות. הפוכות לחלוטין, ואני אומר שהמשבר של הפועל אקו ימשיך, אני רואה את המאצ'אפים קצת בהרכב, נוף הגליל הולכת לנצח את המשחק הזה, כלומר יש איזושהי מגמת שינוי, 3 משחקים ללא הפסד, 5 נקודות ב9, אבל שים לב רז לדבר מדהים, בעונה הקודמת, במחזור ה-17, היום, טרם תחילת המחזור, מקום לפני האחרון בליגת העל, 13 נקודות, 3 ניצחונות, 10 הפסדים. השנה הזאת, אותו מחזור, מקום לפני האחרון. 14 נקודות, 3 ניצחונות, 9 הפסדים. כלומר, אוכנבוים, שנה שעברה והעונה הזאת, אותם מאזנים בדיוק. ברקמן ראשון. עוד הרחקה של נוף הגליל, חביבלה. צעדון, חוץ לזכותה של אקו. זה היה אחמד משחק במשבצת שלו, כנף שמאל. הם שחקים 5 שחקים. הגנה הוא לא, מספר 17, אביב גיא, משחק בצד שמאלי. כן, אבל תראו אותו, הוא ממש על הזה, הנה זה היה אחמד, אתה רואה כנף שמאל ורבי הסייג הוא שפיץ. זאת אומרת, הצמד נשארים אותו דבר, בוא נראה איך זה יעזור היום להפועל. וזה הזמן לצרף אלינו את מיכאל וינסנט, כפר קאסם, אום אל פחם. יונתן טפר עם כדור הקרן לזכותה של אקו בדקה 20. כדור שעולה לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה פעם אחת, ניסיון ביתה, ירידה טובה של ברק לוי, הניסיון של רבי הסייג, ירידה טובה של ברק לוי, ההורדה של איתך בחצי תפנית הוא בועט לשער, אין לו הרבה מה לעשות, הוא יכול לקחת נגיד עם העקב להזיז קצת לימין ולבעוט עם ימין, אבל הוא עשה נכון, הוא בעט ברגל שמאל, אין פה מקום לכוון, פה איך שאתה הכדור יוצא יוצא, רבי הסייג הוא חלוץ מאוד מאוד מסוכן שגם מחצי מצב הוא יכול לעשות בו. נחמן, איך הצליח אוכנבוים לעצב את הקבוצה לאחר המשבר הגדול, הם נראים טיפה יותר טוב? נראים באמת יותר, קודם כל הוא עצר את התחלופה. בנוף הגליל העונה שותפו 30 שחקנים. אי אפשר ליצור פה שום תבנית רצינית שיש תחלופה כל כך גדולה עם הקבוצה ששיתפה הכי הרבה שחקנים. הדבר הנוסף זה העובדה שחביבלה משחק בשפיץ. חביבלה לאורך הקווים, אין לו את הטכניקה הנקייה. הוא פיזי, הוא מהיר מאוד. שהוא משחק במרכז, הוא גם מפעיל לחץ ברמה גבוהה על היריבות, אז הוא מוריד קצת את הנטל במשחק ההגנה. וברקמן שהפך להיות הבלם המרכזי. כדור טוב שמאלה לאיבגי, מקבל אותו ניסנבאום, איבגי מעלה את הכדור, גולן מנקה,
תראה, למעשה בנוף הגליל, גם חביבלה וגם לנקאים, ניסיון של הכל לצאת קדימה. שני חלוצים מאוד מאוד מסוכנים לכל הגנה, בטח בליגה הלאומית, והשילוב ביניהם הוא טוב במשחקים האחרונים, וזה גם אחת מהדברים שיעזרו לנוף הגליל קצת להתרומם. הוא גם הביא מהספסל את קווין ריינשטיין, שיעזור לו יחד עם ולבלום להחזיק את מרכז השדה ולהביא את יבגני ברקמן מדרגה למטה. וינסנט לוהט, אנחנו עם מיכאל. כדור הקרן עכשיו של כפר. מקבל גולן מניסנבאום, עדיין גולן. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ניסיון הורדה, ניסיון ביתה, כדור נעדף, זי אחמד בתוך הרחבה חולם. נוף הגליל תנסה להרחיק, הכדור לחביבלה לשטח, חביבלה הולך קדימה, דיבה איתו, חביבלה בתוך הרחבה, חביבלה לעמוד! הכדור בקורה! ולקרן, יופי של פריצה של וואיב חביבלה, דיבה עוד ניסה לסגור עליו. חביבלה בתוך הרחבה, והכדור בסופו של דבר לקרן. שמע, יש לו כוח פריצה לחביבלה, דיברנו על הפיזיות שלו, המהירות שלו, ובמזל הכדור לא נכנס. שלא תוספת זמן. הכדור של ריינשטיין, כדור ימינה, צעדון, מעלה את הכדור בצורה טובה, הכדור מורחק, נוחת על הרגל של טפר, עדיין טפר, גולן, לחץ טוב של איבגי. היום ניסנבאום, נוף הגליל משחקים את ה-4-4-2, מה שגרם רבי הסייג מוריד את הכדור בצורה טובה. שוב טפר, אוכנבוים לא משחק, הוא משחק עם שלושה בלמים, הוא משחק היום עם חביבלה ונקאים דאג שני הבלמים ולחלולים אותם למעלה, וארבע בקו בקישור, בקו אחד הכדור הרגל של זייחי. עדיין אחמד פותח את המשחק ימינה, ניסנבאום, יופי של דאבל, ניסנבאום מדביק את הכדור, מדביק, מעלה אותו, הכדור מורחק, זאת ההזדמנות של אקו, אבל טפר לא משחרר ביתה, הכדור של גולן, שוב טפר, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, גוטי עם ההרחקה, גולן, כדור ימינה, אין נבדל, ניסנבאום, מעלה את הכדור, עוד הרחקה של הגנת נוף הגליל, הכדור של איתך, חוץ לזכותה של נוף הגליל. כדור חוץ לזכותה של הפועל נוף הגליל, אלון זיו וטוויזר יודעים שהקבוצה שלהם משחקת טוב ב-37 הדקות הראשונות. תודה פלטק, בני יהודה, הפועל רמת גן, פרימו. אבל הם הולכים ומשחררים את חמזה מואסי לרמת השרון. מסובב ברגל ימין, כדור שעולה טוב וכמעט נכנס מהראש של קאינדה קרן מהצד השני. כדור קרן, הפעם מהצד השני. שוב קווין ריינשטיין. האיש והלוק. קרן לזכותה של הפועל נוף הגליל, דקה 39. ריינשטיין מסובב את הכדור, 1-0! קאינדה! נוף הגליל 1, אקו 0, לנרי קאינדה הניגרי בדקה 39 מעלה את נוף הגליל ליתרון של 1-0 כאן באקו. קרן יוצאת מן הכלל של ריינשטיין וקאינדה שם את הראש כמו שכתוב בספר. תראה, נגד הכיוון, דקה לפני לארי קאינדה מקבל מקרן, נוגח. עכשיו מה עושה מאמן או אפילו קפטן של קבוצה? ישר מצמיד לארי קאינדה מישהו אחר, כי לא יכול להיות שבדקה אחת בשתי קרנות הוא נוגח ובשני נותן גול. שמירה לקויה, לא קרוב, לארי קאינדה היה צריך לקבל דאבל אפ חזק אפילו כדי שלא יפקיע שם. לא את לארי קאינדה, אני אמרתי לך שזה משחק של נוף הגליל. ימין,
אמרתי לך בתחילת השיטור שיתהפך המומנטום, שאני כל הכבוד להצלחה של אקו, גם בעונה הקודמת. טוב, בוא נסתכל על עכשיו. לא חשובה העונה הקודמת, היא לא חשובה. בוא נסתכל על עכשיו, על השאר הזה ועל אריק אינדה. בוא נדבר על אריק אינדה. הבן אדם לוהט. יופי של רכש. אין לשחקן, אין לשחקן יותר נוח לשחק אצל מאמן שכל כך רוצה אותו ושהוא שיחק אצלו בעבר. תראה, השיתוף... הנה גיאורגי דרסיליה, המנהל המקצועי של המועדון, עושה עבודה טובה. נכון. השיתוף הפעולה בין חביבלה לקאינדה הוא מצוין. למה? חביבלה הוא יותר שחקן שבא עם כוח מהצדדים, ולארי קאינדה הוא יותר ברחבה, משחק ראש, כמו שראינו עכשיו, עם הגב, יותר תשע קלאסי, כמו שאומרים, רחבה. מחלקים ביניהם גם את הרוחב, ימין ושמאל, שחביבלה טיפה יותר ימינה, קאינדה אוהב תמיד אמצע שמאל. אבל חביבלה, אתה רואה אותו עכשיו בצד שמאל שמה, וקאינדה יותר בין שני הבלמים. זה שילוב טוב. מה שלחמן אומר, רוחב הוא כל כך אוהב את קאינדה, והוא מרגיש את החמימות הזו. אלא גם הוא הולך איתו, והוא החלוץ המוביל שלו, אין ספק. כמו שאתה אומר, הוא נותן, נותן. הגימו גבות שהביאו את קאינדה, הוא היה במשקל עודף. הנה, אתה רואה חביבלה, אתה רואה, הוא משחק הרבה, הוא בורח לקווים. קאינדה לא תראה אותו בקווים, הוא תראה אותו תמיד בין שני הבלמים. בזכותה של נוף הגליל. התקפה יפה, טובה של נוף הגליל. קווין ריינשטיין אולי יחפש שוב את קאינדה. כדור קרן לזכותה של הפועל נוף הגליל. קווין ריינשטיין עם רגל ימין מסובב את הכדור, הכדור יצא. כדור מקו 5 מטרים, כדור חוץ לזכותה של אקו. תודה פלטקה, חוזרים לווינסנט, כפר קסם ומלפה. הפועל אקו מול נוף הגליל, קרן לזכות נוף הגליל, אף אחד לא סוגר את לארי קאינדה, השחקן הזה פשוט טוב מאוד מאז שהגיע לנוף הגליל, 1-0 לקבוצה של אוכנבון, הפועל אקו חייבת לצאת מהתקופה. את ההבדל, זה הראש של קאינדה. ניסנבאום, צריך להיזהר, כדור שלו טוב באמצע. הכדור של אביב. מקבל את הכדור אבו פני. מעבר אותו, ריינשטיין יוצא מן הכלל. טועה, כדור לחביבלה. גוטי! גוטי! אצל אוכנבוים, יבגני ברקו, נוסף את העמדה של הכבלה, ונדחף לתוך מכנס הלבד. הוא יודע לצאת עם הכדור בגמן. הוא חצי קשר, לא רק בלם. הכדור של אחמד. אתה יודע, היום בכדורגל המודרני הבלמים צריכים לצאת עם הכדור. מה זה היום? כבר שנים. בלם צריך לדעת לצאת עם הכדור, להרוויח שטח. עשו את זה בפריס סן ז'רמן עם מרקיניוס. בלם, בהגנה, קשר, בהתקפה. וזיו אריה קנה את זה ועשה את זה עם גוני נאור. אבל תמיד יש סגירה. כי אם הבלם יוצא, תמיד צריך קשר אחורי, שהוא יותר עם אופי הגנתי, לסגור את הבלם. שאם הוא מאבד כדור, שלא יהיה בור באמצע. כדור של הפועל אקו. זה מצריך הרבה שילוב בין הפועל. כדור עומק. מחפשים את פושה, אבל זה חזק מדי. ג'ורדן פושע על המגרש, זה כוח משמעותי מאוד. כדור מקו 5 מטרים. איזה כושר הוא. זה לא ג'ורדן פושע של מכבי הרצליה, היה לו בליגת הפועל של רעננה. אתה זוכר את השנים? של הרצליה. גם בהפועל רעננה הוא שיחק, אצל אשר אלון. אבל בהרצליה הוא פרח, כמו שאמרנו. קרן בנשר. אנחנו רואים את קרן בנשר. יושבת הראש של הפועל אקו עם עבודה יוצאת מן הכלל, העונה גם עומדת לתפקיד מנכ"לית ההתאחדות לכדורגל אצל שינו זוהר. הולך לשער קאינדה, כדור נבלם, חוזר לרגל של טועה, מקבל את הכדור איבגי, ריינשטיין, טועה, ריינשטיין, כדור לטועה שהולך לשער, אבל הכדור שלו ליד העמוד. אני חושב שהרעיונות המוגזמים של קרן בנשר הם חלק מהתפנית הלא טובה שעוברת הפועל אקו. מתראיינת תחת כל עץ רענן, זה כבר מוגזם, זה בדיוק כמו שקרה למשה חוגג בתחילת הדרך בביתר ירושלים, שמגזים עם זה. עכשיו הם לא מבינים רק, היושבי ראש חסרי הניסיון האלה, שזה משפיע השפעה מוחלטת על השחקנים. פתאום השחקנים מרגישים שהם בכלל לא המרכז. זה תמיד משפיע לרעה על השחקנים, ואנחנו רואים את הדעיכה של הפועל. זה מחלחלק, קרה דשא. יש לה חלק גדול בדעיכה הזאת.
טוב. אולי זאת ההזדמנות של אקו. אולי הם עוד ינצחו, נחמן. אבל הסייעת יכול לבעוט, מכניס כדור עומק, קרן. כדור קרן לזכותה של אקו שמנסה לאזן לאחת אחת. אתה יודע, ליגה הלאומית, הם מספרים לנו הרבה סיפורים שפתאום אתה מקבל פה גול, שם גול, והכל מתהפך והכל זה. אבל אין ספק שדברים כאלה כדור קרן לא מוסיפים לזכותה של הפועל עכו. לשחקנים. כדור קרן שמסובב בצורה טובה ומורחק. עדיין ההתקפה של עכו. תודה, פלטקה, בני יהודה, פועל רמת גן. עוד דברי הביקורת של לחמן על קרן בנשר, יושבת הראש. הדברים הקשים וחסרי התקדים שהוא הטיח בה, אבל זכותו להביע את דעתו. בואו נראה מה עושה אקו. קרן לזכותה של הפועל אקו. כדור קרן שמסובב בצורה טובה ומורחק. עדיין ההתקפה של אקו. אביב, כדור טוב לצד השני. טפר מעלה את הכדור בצורה טובה. אחת אחת! של נגיחה ברק לוי נכנע ואנחנו באחת אחת. ובוא ניתן קרדיט גדול ליונתן טפר, שים לב מאז איזה עוצמה בכדור הרוחב הוא משחרר. ואמיר יאן שהגיע מקבול הקטנה ירה ליד אקו, מקבל את הקרדיט מאלון זיו בהרכב הראשון, מחליק לרחוק וקרן נשר לו. אפה כמו נשר עכשיו. אז אלון, אמרנו לחמה לא להספיד את אקו. כן, ואלון אנחנו כל הזמן מדברים, זה היה אחמד ורבי הצג הכל טוב ויפה. כן. אבל בדיוק התכוונתי לדבר על יונתן טפר. על הבן יונתן של... טפר, הבן יריב של יריב טפר. טפר והחיוך של יריב טפר מוצדק. זה אבא, הכל טוב ויפה, והילד ענק השנה. באקו פשוט הגיע מליגה א' ומשחק אותה בגדול. נכון, עכשיו אתה יודע למה אקו אני מחזיק ממנה כקבוצת צמרת? מכיוון שכל השנים היא הייתה קבוצה שמשחקת הגנתי. 0-0, מתפרצות. אתה ראית כמה שחקנים היו ברחבה ברמה של טפר? 6 שחקנים. זה תמונה של קבוצה שמשחקת כדורגל כדי לנצח, ולא כל הזמן להתגונן. לגבי ריאן, נגיחה יוצאת מן הכלל, אף שוער לא יכול לקחת לפינה רחוקה, מקפץ פעם אחת. החלקה מוקפצת הרחוק. החלקה אפילו, בדיוק, הוא החליק את הכדור עם הראש. רז, שאתה מדבר על יונתן טפר, שים לב, הוא אחד מארבעה שחקנים באקו, שפותחים בכל המשחקים מתחילת העונה בהרכב. שחקן הכי יציב שם. זה כולל ג'פרי ניסנבאום וספיר איתך, יחד עם יונתן טפר, שלושתם באו מליגה א'. דקה 65, אחת אחת. אחמד, מור יוסף, שוב אחמד. סיבוב טוב של פושה, אין עבירה. הכדור של ברקמן. הנה היציאה קדימה של וולבלום. כדור מצוין לאמצע. דיוויד טווה הולך לעומק. עדיין טווה, הכדור שלו. יכול לבעוט לשער, מעלה את הכדור, זאת ההזדמנות, הכדור מורחק. ניסיון של וולבלום, הכדור של זי אחמד, מור יוסף, כדור ארוך לאף אחד. גוטיירי תומלין מנקה עד לברק לוי. ברק לוי עם כדור בכיוונו של איבגי. הכדור של אבו פני, משאיר אותו לאסייג. עדיין אסייג, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ניסיון הורדה בעקב. הכדור של טווה. פס שלו מצוין, נראה איכטי. שימו את הלחץ הגבוה של אקו. הם מחפשים את השעה. כדור טוב לחבי בעלה. הם חשופים בהגנה. ארבעה על ארבעה. הכדור הולך ימינה. צעדון. מעלה את הכדור לתוך הרחבה. הנגיחה החוצה. תודה, תודה, פלטקה. וינסנט, אנחנו איתך. מה קורה בין כפר קאסם לאום אל פחם? אנחנו עם ש... טפר. עם כדור הקרן, דקה 68. טפר מסובב את הכדור! 2-1!
של פושה עושה 2-1 לאקו בדקה 69 והשער הזה מעלה את הפועל אקו למקום הראשון עוד לחמן מבקר בצורה נוקבת את קרן בנשר זה קורה לאורך שנים כמו שאומרים לחמן העין שלך בחשמל ובתוך 5 דקות אקו עולה למקום הראשון בטבלה רק תמשיך כך מסמסת קרן בנשר ומסמסים מקורביה תמשיך כך ובואו נדבר על ג'ורדן פושה. תן קרדיט קודם כל להגבה. איכות הנגיחה היא תולדה של איכות ההגבה. ומי משחרר את הפצצה המסובבת הזאת? יונתן טפר. לוקח יופי של כדור בעמידה מהמקום. פושה בא לקצר. אני לא יודע אם... אני לא יודע... הרבה מאשים תשרה לו. אבל בואו נדבר רגע על ג'ורדן פושה. אני לא יודע אם היו הרבה מאמנים שהיו נותנים את האמון בג'ורדן פושה. ואני לא יודע, מביאים אותו, ואני לא יודע אם היו הרבה מאמנים שמחכים לו עד עכשיו כדי שיחלים מהפציעה שלו. כזכור, הפציעה הזאת מנע ממנו לסיים את העונה הזאת במכבי הרצליה, אז הוא עבר לא רבה נחת, החלוץ הזה שגדל באנטוורפן. בסכנין הוא לא רבה נחת. לא רבה נחת גם מחוץ לישראל. נכון, חביבה ג'ורדן פושה. ג'ורדן פושה לא היה רבי הסייג, היה מורחק. זי אחמד פצוע. קארי ברשיד היום לא משחק. זאת אומרת, אם כולם ישחקו, הפועל עכו עוצמתית בחלק ההתקפי. אחד ממאמני העונה, אלון זיו, בוודאי, עושה עבודה יוצאת. 4-2-4 עכשיו. הכדור של טפר. מה עושה טפר? בתוך הרחבה מנסה לעבור, לא זו, זי אחמד קרן, סליחה. כדור קרן לזכותה של... עבודה טובה, טפר, מצד שמאל, רגל שמאל. זה זי אחמד מצד שמאל. זה זי אחמד, סליחה. פושה ורבי הסייג בשפיץ, ואמיר יאן צד ימין. 4 חלוצים, 4-2-4. כן, 4-2. אז זה תמונה שמאקו לא ראינו שנים. 1-0, משחקים בהתקפה. 1-1, 2-1. כל הזמן חושבים בהתקפה. מה ששינו, מה שאלון זיו, אפרופו מה שהזכרת, שינה במועדון הזה. לשחק כדורגל התקפי. לזכותה של אקו. מעלה את הכדור בצורה טובה, הכדור מורחק. ניסנבאום. שוב טפר. מעלה את הכדור, הכדור מורחק. תנסה נוף הגליל לצאת קדימה עם טועה. הכדור של... נוף הגליל, כדור חוץ. קבוצה של ירון אוכנבום, אלון, 30 שערים שהיא סופגת עד היום. כן. לא להאמין. כן, כן, זה לא מתאים לקבוצות שלו. זאת אומרת, היא סופגת הכי הרבה שערים בליגה הלאומית, היא עכשיו עוקפת את אדומים אשדוד עם השער הזה שהיא סופגת. כמה? 30 שערים? 30 שערים. שמע, זה לא מתאים לקבוצות של אוכלבוים, אנחנו מכירים אותו שנים. אצלו קו ההגנה זה קודם כל. קודם כל לא לספוג, ואחרי זה להפקיע, והשנה לא בא לידי ביטוי. לחץ טוב של אקו, ברקמן. תודה פלטקה, נובלמן אנחנו איתך. כדור טוב לוולבלום באמצע. דברים של לחמן על קרן בנשר, אז אנחנו חוזרים. הכדור של ניסנבאום, טוב מאוד בעמדת הבלם. כדור שלו לזי אחמד, ידביק אותו, מדביק אותו ועודך. מה עושה זי אחמד? בתוך הרחבה, עובר, כמו גדול, זי אחמד! הכדור במשקוף! מהיד של ברק לוי או מהראש שלו, אין שוער בשער. עכשיו רן שרייבר עוצר את המשחק כי ברק לוי נפגע בראשו איזה מהלך של זי אחמד שחקן מצטיין, סמסו, השפיעו, יש פרסים על הקהל, על הקהל פומה DVA, תנאה לריצה זוכת הפרסים עם טכנולוגיית נייטרו הייחודית פומה קיה EV6, מכונית השנה באירופה עכשיו בישראל הורדנו, נעלנו, הורדנו מחירים של מאות מוצרים ברשת שופרסל ונעלנו אותם לחצי שנה. דלתות פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. הפעולה של זי אחמד מצד שמאל. צורה טובה. רזי אבו חמדן מאגרף. הכדור של צעדון. מעלה אותו לתוך הרחבה, יציאה טובה של שוערה של אקו. המשחק הזה הסתיים, אבל אנחנו עשו מהפך. מחצית השנייה. כדור של השוער, ימינה לאביב. עניין גם בגרות. הכדור לריאן, אקו רוצה לסגור עניין. מה עושה ריאן? כדור שלו לצד השני. הכדור מגיע טוב מאוד. זאת ההזדמנות של פושה בתוך הרחבה, מוריד את הכדור. האם זה עוד שער? הכדור בחוץ.
ליד העמוד. כל הכבוד לו לאלון זיו על מערך של ארבעה חלוצים ב-2-1 ביתרון בדיוק, אבל זה נקודת מבחן לאקו, כי מתוך 17 השערים שאקו סופגת, היא סופגת 12 מחצית שנייה סין לבלון, שישה ברבע שעה האחרונה, היא סופגת לא מעט שערים בדקות האלה, דקות קריטיות לאקו. שוב שוקרון מאבד את הכדור ללא עבירה, אין הגנה לנוף הגליל, הכדור של אבו פני, כדור טוב לזי אחמד, מגיש אותו לאבו פני, זה חזק מדי. גיא דיין מחליף את ריינשטיין. כדור של נוף הגליל. אנחנו בדקה 87. הכדור של יונתן לוי, הבלם לקאינדה, החלוץ הניגרי, מוריד את הכדור טוב לשוקרון בקו, שוקרון הולך לעומק, גיא אביב איתו, גיא אביב ראשון, יופי של סגירה. ריאן, כדור שלו באמצע לא הכי טוב, עכשיו הוא מקבל, הכדור הולך קדימה לא טוב, גוטיירי תומלין, הבלם הברזילאי של נוף הגליל ראשון, כדור של טועה, גיא דיין, כדור שלו ימינה לצעדון. גיא דיין. הכדור של שלופה. הנה עוד דוגמה לשחקן שקיבל הודעת שחרור ובכל זאת משותף. ברגע שנוף הגליל הביאו את דודו דרויש, את צליל נחמיה ואת קווין ריינשטיין, ביקשו מירון אוכנבוים לשחרר את גיא דיין. יש לו רגל שמאל טובה! ג'וליאן שלופה! חותך לשמאל ובום! אל החיבור הרחוק! רזי אבו חמדה נכנס שער ענק! 2-2 בדקה 88! איזה ביצוע גדול! שער ענק! 2-2! ג'וליאן, נגע בכדור אם אתה מוצא לא, הוא נגע קצת. יכול אולי עוד קצת. אבל גול מדהים. אבל בוא ניתן קרדיט לשלופה. אתה עשה, שים לב, אתה היה חידור לחירייה. רותך שמאלה מכף 5 מטרים, לזכותה של... זה שחקן, שחקן. קודם כל, שני שחקני רגל שמאל בקישור, שני פליימקרים, שלופן וגיא דיין. נכנס עכשיו לנהל את המשחק. ויש איזה דבר אחד שתמיד לפני ביתה נקייה אתה רואה, הכנה עם החיצון. כשאתה מכין עם החיצון, הכדור עומד לך בצד, נוח לך לשגר את הכדור טוב לרחוב, גול גדול. יונתן לוי, הכדור הולך חביבאלה. במרכז השדה. שלופה, שוב חביבאלה. טפר ראשון. לא, לא. כדור שלו לא טוב חוץ. לזכותה של נוף הגליל, ריאן יוצא בשורות אקו, נכנס גונזלס. הכדור של שוקרון עבור נוף הגליל. הכדור של אקו ללא עבירה, רבי הסייג מגיש את הכדור טוב מאוד לפושה, 3-3, מה עושה פושה? מה עושה פושה? מה עושה פושה? כדור רע מאוד לידיים של ברק לוי. פושה הפושה, מה עושה פושה? חייב להגיש את הכדור, זה גול בטוח. הוא יכל גם לבעוט יותר חזק, הוא עד עם רגלו החלשה, רגל שמאל רגל חלשה. שלופה, הולך לעומק, יש לו הרבה כדורגל, הכדור של צעדון. מחזיר לשלופה בתוך הרחבה, יכול להוריד את הכדור, עדיין שלופה. הכדור של גיא דיין, טוב מאוד ימינה, הדגל למטה, צעדון עם הרוחב, החוצה! נוף הגליל לוחץ. חזק מדי. מבסוט מהילד הזה, מהנוערה שלופי. בסדר גמור. אנחנו בדקה 92-2. כדור של רבי הסייג. יציאה טובה, כדור של טפר. משאיר אותו לזי אחמד, הולך לעומק. יש חוק יתרון, זי אחמד, הולך לשער! כן! איזה גול גדול! 3-2 אקו! איזה ביצוע של זי אחמד!
כמה שווי הכרטיס? 250,000 דולר? אתה מוסיף? עכשיו 150,000 דולר. כל גול זה 100,000 דולר. תראה מה הולך כאן, הוא מנער מעצמו שחקן, הוא יכול למצוא את הכדור שמאלה, אבל הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה מעצמו. ותראה אלון, הוא לא הולך עם המלא, הוא הולך עם הפס, מרים קצת את השפיץ למעלה, נותן לכדור את הסיבוב הזה לרחוק, וגול גדול. אלברמן רוצה אותו, אלונה רוצה אותו. לטובת הצופים, ברק בחר ואליניב ברדה, זה באמת שחקן, אבל ליבי יוצא לקרן בנשר יושבת הראש. אלון, אם הוא נשאר באקו, הם עולים ליגה, ואני ממליץ לו, תישאר עד סוף השנה. אסור להם. תישאר עד סוף השנה. אבל כסף מדבר. תמיד כסף מדבר. בטח, קרן בנשר תקבל 500,000 דולר. שהם חייבים ללכת על העסקה עם אלונה, כי אלונה הביאה בזמנו את ההסכמה לקנות אותו ולהשאיל אותו, ואז הוא יישאר באקו. נשאר באקו, צופה שם. תודה, אהבתי. בוא נשאר עם המשחק, חבר'ה. הכדור של אקו. אבל אם זה העסקה, אלחמן מצוין, רק שישאר באקו. הלוואי. הכדור של אקו, זה יכול להיות הרביעי. כדור שעולה, פושה בתוך הרחבה. עדיין פושה. מוריד את הכדור אחורה, לטפר. הכדור על הרגל של... שחקני אקו שלא ממהרים. עובר טוב גונזלס ואז מאבד את הכדור. הכדור של צעדון לא מספיק טוב. הכדור של אקו, היא יכולה לגמור סיפור. פושע לבד, ניסיון ביתה מרחוק. שים לב, אקו מובילים 3-2 ומחפשים את הרביעי. זה ראשון. לא היו תמונות כאלה בשנים האחרונות מצד הפועל עבירה. כל הזמן הגנה, איך תראה שיגמר המשחק. מחכים לסיום המשחק. ניסנבאום. אתה פשוט צודק. הכדור של טואל, לא טוב, זה הכל מוכן. אבל אלון זיב היה יותר מדי זמן עם חיים סילבס. ויותר מדי קיבל את הדפוסי משחק ההגנתי, ובשנים האחרונות, במיוחד בקריית שמונה בנוער, הוא השתחרר. התחיל לשחק כדורגל אחר, וזה נראה ככה מתחילת השנה, ושמאמנים משתפרים, זה כיף לראות. דרך אגב, הנתון שאמר לחמן שברבע שעה האחרונה הם מקבלים, סופגים שערים, זה כתוצאה ממשחק התקפה, שהם עולים למעלה, הנה, סופר עכשיו, חפיס אדום. חובתו של גיא דיין, על הקטנה הזו מאחורה ברגל. אצל רן שרייבר אין חוכמות. כרטיס אדום לחובתו של גיא דיין. קצת מחמיר מבחינתו של ריין שרייבר. קצת הרבה מחמיר, לא קצת. כן, אני חושב שזה לא אדום. גיא דיין מסיים את חלקו בהתמודדות. החמיר איתו? כן, ברור. כן, כן, לדעתי כן. אם לא מספיקות הצרות של הפועל נוף הגליל, עכשיו היא גם בעשרה שחקנים. דקה וחצי יד לשריקה הנועלת של ריין שרייבר. הפועל אקו כרגע, במקום הראשון, בטבלת הליגה הלאומית, אם זה מסתיים כך, מהפך, כאמור, יפו וטבריה שחקו רק ביום שני, כך גם מכבי פתח תקווה, והפועל פתח תקווה, אבל זה חלק מההיסטוריה של הליגה הלאומית, אקו, שבחמש השנים האחרונות הייתה בתחתית, שיחקה במשחקי המבחן, רק כדי לא לרדת לליגה א', למעשה עולה היום למקום הראשון, וזה מביא לידי ביטוי יכולת גבוהה של מאמן, של שחקנים, של היושבת ראש קרן בנשר, של המערכת, כל הכבוד, כיף לראות את אקו. אבל יש עוד מספר שניות לסיום המשחק. וחשיפה ראשונה שלנו על כך שמכבי חיפה רוצה את השחקן, את זאי אחמד, ובדרך כלל רז, שחקנים... רק בבקשה, בואו רגע נשאר עם... מנסה לעשות משהו קאינדה, אקו ראשונה. בדרך כלל שחקנים שהם יודעים שקבוצה גדולה רוצה אותם, זה גורם להם באיזשהו מקום לאיזו דעיכה, אולי הם קצת לחוצים, לא. זאי אחמד בא, סוחט את האדום עכשיו מגיא דיין, עושה גול גדול. הוא צריך להוכיח את עצמו, אם הוא רוצה לשחק בליגת העל, הוא צריך להוכיח. זה נחלתם של הגדולים, שמסוגלים לעמוד בלחץ הזה שבאים לראות אותם. למה? מה, אתה רוצה שהוא ילך אחורה או ישחק באדישות? הוא צריך להוכיח כל שנייה. של גוטיירי. להגיע למועדונים כאלה שאתה מדבר עליהם, באר שבע או מכבי חיפה, תשמע. יגיד לך אלון מזרחי, זה פסגת חייו. וואו, הכדור לקרן. סיבוב טוב. פסגת חייו. קרן אחרונה בהחלט, גם ברק לוי מקבל אישור לעלות. איזה דרמה. קרן אחרונה בהחלט לזכותה של הפועל נוף הגליל. איפה הוא עומד ברק לוי? יש הרבה מאבקים בתוך הרחבה.
ג'וליאן שלופה עם כדור הקרן, צד ימין רגל שמאל קרן אחרונה בהחלט. כדור שמסובב חזק מדי, יוצא החוצה. ריין שרייבר צריך לשרוק לסיום. זה קורה עכשיו, הפועל אקו 3, הפועל נוף הגליל 2. אחרי שני הפסדי ליגה ברציפות, אקו חוזרת לנצח ועושה את זה בסטייל עם 3-2 דרמטי ביתי על הפועל נוף הגליל. חתיכת משחק היה לנו כאן באצטדיון טוטו באקו. הרבה מאוד דרמות, מהפכים, חמישה שערים, אדום אחד. תודה פלטקה, שניות אחרון. נוף הגליל, אלון זיו מול ירון אוכנבום, וזה מתחיל מצוין, דווקא מבחינת נוף הגליל, ארי קאינדה עם ה-1-0, מתרומם, פטיש, הכדור ברשת, אף אחד לא סוגר את קאינדה, השחקן הזה נמצא במומנטום יוצא מן הכלל, אבל יש תגובה של אקו, כאשר הכדור מגיע בסופו של דבר לאמיריאן, הכדור מגיע אליו, והגבה יוצאת מן הכלל של יונתן טפר, מהמצטיינים במגרש, ואמיריאן עם ה-1-1, יופי של משחק של יונתן טפר, מעורב בשערים, מעורב בחילוצי כדור, אמיריאן עם ה-2-1, דיברנו על יונתן טפר שנגרש לנקודת הקרן, מגביע את הכדור, וג'ורדן פושה עם המהפך. 2-1 להפועל אקו, אף אחד לא סוגר את משה. נכנס כמחליף. כן, מגיע לפינה הקרובה, לוקח את הכדור לרשת. 2-1, יופי של משחק, יופי של קצב ויופי של שערים. קבלו את ג'וליאן שלופה. השחקן הצעיר הזה רואה את הכדור נפלא, כדור ברשת 2-2. מכין את הכדור, בועט חזק, אין לשוער שום סיכוי. אנחנו ב-2-2, וכאן גם נבחן האופי של אקו. והקבוצה הזו השנה, גם הקטע המנטלי, הקטע של האופי, ושחקני ההכרעה, זי אחמד, מקבל את הכדור, יורה את הכדור לרשת, 3-2, ואקו עולה למקום הראשון בטבלה, שער של שחקן שמבוקש, במיוחד בבאר שבע, בליגת העל, גם מדברים עליו במונחים של מכבי חיפה, אבל זה לא חשוב. באקו הוא מככב, שחקן מצוין, פה גם כרטיס אדום של גיא דהן, כאשר הרבה מאוד... לטעמי מוגזם מדי. אתם אומרים מוגזם, כן. שופטים בכירים אומרים אדום כן. ברור, אוקיי. אבל יש חילוקי דעות בנושא הזה, תמיד שאין בר יש חילוקי דעות. זה אלון זיו, המנהל המקצועי ציק טוויזר, שמחה גדולה. באקו, ניצחון גדול. כן, קרן בנשר לוקחת את הקופה וגם מרוויחה קצת, עוד קצת על הכרטיס של זי אחמד. מ$250,000, לדעתי הערך עכשיו, אחרי לא, השאר הזה. יש תג מחיר, 250 אלון, זהו. בגלל זה הביקוש. אוקיי, זאת אומרת, אי אפשר להוסיף על המחיר הזה. דרך אגב, במכבי חיפה אומרים... אני אגיד לך גם יותר מזה. שזה לא כל כך... אני אגיד לך גם יותר מזה. שאם זי אחמד אומר כן, לשחק מחוץ לגבולות המדינה, משחק באוקטובר בקזחסטן, משם הרבה יותר קל ללכת למערב אירופה, גם ארג'ס הרומנית רוצה, ואני מתרשם אליו כל שבוע מחדש. אנחנו לא צריכים לדבר מעל הראש של כוכב הליגה הלאומית, בואו נדבר עם כוכב הליגה הלאומית. מה קורה, זי? בסדר, מה אתכם? אצלנו מצוין, במיוחד שאנחנו רואים את הקבוצה שלך במקום הראשון. האמנת שהפועל אקו תהיה במקום הראשון בטבלה במחזור כזה או אחר במהלך העונה? ברוך השם, אנחנו מסתכלים כל משחק למשחק, והנה זה בא למקום ראשון. יש לנו את המטרה שלנו גם. ספר לנו על הפועל אקו, על החיבור הזה. זאת המטרה שהוצבה בתחילת העונה, לעלות ליגה? אנחנו מסתכלים משחק למשחק. המאמן מכין אותנו כל משחק, מכין אותנו טוב, ובאים למשחק ומנצחים. אז עם כל הכבוד להפועל אקו, בוא נדבר עליך. מה המטרה שלך? לשחק מחוץ לגבולות המדינה, ללכת לאחד מהמועדונים הגדולים כבר בינואר. מה המטרות? עכשיו אני באקו. אני טוב לי כאן. אנחנו רואים שאתה באקו זי, ואנחנו רואים שטוב כן. לך, אבל בוא רגע נצא מהקלישאות. מה המטרה שלך? אם יש הצעה מקבוצה בחירה בליגת העל, אתה רוצה ללכת לשחק בליגת העל? תמיד השחקן רוצה להתקדם, אבל בינתיים אני באקו. זאת אומרת, שאתה אומר אני רוצה להתקדם,
אם תהיה הצעה, תונח על השולחן, כי תג המחיר שלך זה 250 אלף דולר, אתה תשמח לצאת עוד העונה. כל שחקן רוצה להתקדם, אבל נראה, עכשיו אני בינתיים באקו, וטוב לי כאן. ושאנחנו מדברים על קבוצות גדולות בארץ, או קבוצות גדולות בחול, מה העדפה שלך? לצאת לקבוצה גדולה בארץ, או לצאת לחול כבר עכשיו? נראה מה שטוב לי, ונראה. למד להיות פוליטיקאי. כן, אבל אתה יודע, אבל שחקן, כן, אבל אלון, אתה גם היית בגילו, וגם היית שחקן, אלון, היית בגילו, והיית שחקן. אני יכול לתת לו המלצה. לא, לא צריך לתת המלצה, בוא נשאל אותו את השאלות. אז אני אשאל, תן לי רגע לשאול. אני קודם כל רוצה כן להמליץ לך בניגוד לרז, אל תצא לאף קבוצה בינואר. סיים את העונה באקו, ואתה יכול להיות שתעלה ליגה, תעלה איתם ליגה עם הפועל עכו, ובשנה הבאה, ובשנה הבאה אלוהים גדול. עכשיו אני רוצה לדבר לך על התפקיד שלך המקצועי, אתה בכנפיים, כנף שמאל, כנף ימין, אתה מקבל הוראות להיכנס הרבה לאמצע ולבעוט לשער כמו שעשית בגול? כן, אני כנף שמאל, אבל אלון זיו נותן לי את כל החופשיות שלי. זאת אומרת, להיכנס הרבה בתנועות אלכסוניות לאמצע, אם זה בכדרור, אם זה בתנועה אלכסונית. נכון. כי אנחנו רואים את זה הרבה במהלך המשחקים של אקו, וכתוצאה מכך אתה מפקיע הרבה שערים. תגיד לי, מי הסוכן שלך? גלעד קצב. גלעד קצב הוא הסוכן שלך? ישבתם כבר? אתה וגלעד כבר קיבלתם החלטה, הרי נכנסנו לינואר, בסדר? אני אשב, אני וגלעד ורון אליוס ועם הקבוצה ונחליט ביחד. זאת אומרת, מה, תשאלו, תיכנסו ותתכנסו כבר השבוע, אבל כמו שאלון אומר, למה לא להישאר באקו לעלות ליגה ואז לצאת למקום אחר? אתה יכול לעלות ליגה. אני לא אמרתי שלא. הרי בליגה דל אתה הרי תשב על הספסל. אם תלך למועדון גדול, למה לך ללכת ולשבת על הספסל? תגמור מלך השערים. אני לא אמרתי שאני יוצא עכשיו גם. לא, אמרת המטרה של כל שחקן זה להתקדם. אתה יכול לצאת כבר עכשיו. לא יודע, לא עכשיו, נראה, אני אמרתי לך, אני אשב, אני בגלעד קצב, ורוני ליוס. זי, בוא נעשה רגע סדר, זי, בוא נעשה רגע סדר. אתה באת מהבוסנן הקטנה, הגעת לאקו, עשית את הפריצה הגדולה. יש מומנטים בחיים שלפעמים לא חוזרים. יכול להיות שמה שטוב היום לא יהיה טוב בסוף השנה. נכון להיום, יש לך הצעה מקזחסטן, הצעה מרומניה, הבנו, אתה לא כל כך רוצה מחוץ לגבולות המדינה. עכשיו יש הפועל באר שבע, מכבי חיפה. איפה אתה מאמין שאתה יכול להשתלב ולשחק? כי אתה מאמין בעצמך, אנחנו רואים את המשחקים שלך. נכון. איפה אתה מאמין? אין לי החלטה עכשיו, אני אשב עם גלעד קצב ועם רון ליוס ועם הקבוצה גם עם הפועל אקו וניקח את ההחלטה ביחד. אני אוהב מאוד את התגובות שלך, אתה עונה כמו שצריך, אל תסתנבר. כן, אבל הוא היה צריך כבר לקבל החלטה עלון. בסדר, אוקיי. אני בדעה כזו שגם מאמן דרך אגב וגם שחקנים בינואר לא צריכים לעזור, הולך לך וטוב לך. אז בוא רק נעשה רגע סדר בנושא הזה ונדבר עם זי על הקטע המקצועי. אז יש סעיף של השבחה בהסכם, וכרגע, נכון זי? אתה מודר אלי הכל. רק נעשה סדר לצופים, כי אתה שחקן מדובר. וקרן בנשר כרגע מבקשת הרבה יותר מ-250 אלף דולר שמופיעים, זה סעיף בהסכם, ומופיע 250 אלף דולר. אבל אם קרן תתעקש ותלך להשבחה, היא יכולה לקבל יותר כסף. לא, אני מאמין שקרן לא... לא, אני מאמין שקרן איתי, והיא רוצה שאני אתקדם גם. היא רוצה גם כסף למועדון, אז זה מורכב. נכון. בוא נדבר על ההתקדמות שלך, מדבר לחמן, באת מאבו סנן. דבר איתנו על העונה הזו, שער תשיעי שלך כבר העונה. ספר לנו על ההתפתחות שלך ועל ההתקדמות שלך. ברוך השם, אני כבר שנה שלישית כאן באקו, משחק פה בוגרים. כבר התרגלתי לליגה, ונתפתח עוד ועוד. ומה התפקיד הכי טוב שלך, זי? כי אנחנו רואים אותך כמעט בכל מקום בהתקפה, אבל חלוץ בצד שמאל כזה, נכון? זה בערך העמדה המדויקת? כנף שמאל לחלוץ, כן. הוא נכנס, הוא אמר מקודם שהוא מקבל הרבה הוראות מאלון זיו, וזו עבודה של מאמן דרך אגב, להיכנס לאמצע, לא רק לרוץ על הקו ולהרים כדורים, שבי זה עושה גולים. דרך אגב, זי, יש לך שם מחייב, אתה יודע, זי זה מחייב. זה מאוד מורכב, כרגע מכבי חיפה לא בתמונה, באר שבע בתמונה, ולנוכח מערכת היחסים של אלונה וקרן בנשר, יש מצב שהיא תשחרר אותו גם ב-200 אלף דולר, וכמו שלחמן אמר, תשאיל אותו לאקו כבר עכשיו עד סוף השנה. זה משהו אחר. וגם זה משהו סכנין. אחר, עם העסקה. וגם סכנין בתמונה. זה בסדר. תומר לוי מפרסם את זה באתר ערוץ הספורט. זה בסדר, אם
אם הוא יושאל אחת מהמועדונים הגדולים בארץ, כן. וימשיך באקו מצוין. במשפחה שלך, זי, במשפחה שלך כותבים לי שאנחנו נעזוב אותך כי אתה בקושי נושם. אבל... לא, הכל טוב, הכל טוב. זי, שאין לי יצרות, אתה יודע, מדברים עליך. ואתה חי, ואתה קיים בליגה הלאומית, אני מאוד אוהב את התגובות שלו, ילד צנוע, כל הכבוד. אתה סופר חמוד, ורק שנמשיך להגיד את השם שלך נכון, ותמשיך להפקיע שערים, ותמשיך... ספר לנו רק על השער האחרון, לפני שנשחרר אותך, השער השלישי שאלה את אקו למקום הראשון בטבלה, אתה מקבל את הכדור, אתה כבר נעול על ביתה לשער? את האמת כן, הייתי נעול כי ראיתי... אין לי למי לתת, ומחשבה שלי ישר לבות לשער. איך אלון אומר? לבות לשער, רק לבות לשער, אלון? כן. כל זמן ששחקן כנף עושה תנועות אלכסוניות עם הכדור וחפש את השער, הוא יפה הגול. אני חושב שהוא מיוחד, כי הוא לא שחקן כנף. אני חושב שהוא שחקן אמצע, ואת הגול שלו הוא עשה מהאמצע. מה זה אמצע? קשר אמצעי, מתחת החלוץ? חלוץ שני. אני חושב דווקא שלא. וזה התפקיד שהכי קשה למצוא בכדורגל זי, ותמשיך עם הפעולות האלה באמצע. אחלה, אז זה ויכוח של פרשנים. בוא נגיד שאם אליניב ברדה או ברק בחר יאמנו אותך, אז יאמנו אותך אנשי מקצוע שידעו איפה לצוות אותך. וגם קרדיט לאלון זיו, מה שעשה איתך, נכון? מגיע לאלון זיו, זי. מגיע לאלון זיו, מילה חמה. זי, תודה. היה תענוג לשוחח איתך וללחוץ אותך לפינה. יפה, אז זה באמת עסקה מאוד מורכבת. זה השחקן הכי טוב בליגה הלאומית. עסקה מורכבת שכן אני מתחבר בינך ובין אלון. אם אלונה מקבלת אותו ב-200,000 ועושה מעשה יוני סטויאנו, כשהיום הוא כוכב בליגת העל, ומשילה אותו חזרה לאקו, שיעלו ליגה. עסקה לכולם. עסקה לכולם. נכון, עסקה טובה לכולם. שווה לכולם, כי תחשוב איך יוני סטויאנוב חוזר כוכב לבאר שבע בעונה הבאה, וזה היה אחמדים עולה ליגה, איזה שחקן אלונה מקבלת. עסקה מעולה. כשאתה מסתכל היום על כל הקבוצות בליגת העל, כולל מכבי תל אביב, מה כולם מחפשים? חלוצים. ואיזה חלוצים מחפשים? לא גב גדולים, סטטים. לא, לא, שחקנים של דריבל. שחקנים של דריבל במהירות. ולכן הוא מיוחד. הוא שחקן מיוחד, זה לא דבר שלא בכלל. שמעת מה הוא אמר? תלוי במאמן. אלון זיו כל הזמן אומר לו, שאתה מקבל כדור בכנפיים, כנס לאמצע עם הכדור. הם מכיר הרבה מאמנים שכל הזמן הוא הולך, לך על הקו ותרים כדורים. זה הוראות של מאמן. נכנס לאמצע. הוא נעול על הביתה לשער. כי הוא נכנס לאמצע. ביתה חכמה, הוא בעט לפינה, חוקה עם הפס. הוא הלך עם הפס. עכשיו אתה יודע איזה מיומנות זאת? עם הפס, אבל עם הפס עוצמה, קשה לייצר. היה עושה את זה הכי טוב בארץ, זה היה אלון בימים הגדולים. שער דומה של ג'ובאני רוסו במשחק האליפות מול ביתה ירושלים, האליפות של הפועל חיפה לאיציק קורנפיים בדקה ה-90, בדיוק אותו דבר. גם אוסקר גלוך עושה את הפעולות האלה, כמו שאתה אומר, נכנס לאמצע. אוסקר גלוך הוא קשר קדמי. זה היה אחמד, הוא חלוץ שני, בשביל זה הוא מיוחד, לא גדלים שחקנים כאלו, שחקן של בין הקשר הקדמי לבין חלוץ השפיץ, אני מאוד מחזיק ממנו. אז אנחנו ממשיכים ללוות ברעיונות את הקבוצה שמאפילה היום למקום הראשון בטבלה, ומצרפים אלינו את מאמן הפועל אקו, אלון זאב. אלון, האמנת? הפועל אקו מקום ראשון בטבלה, אמנם זה זמני, אבל בכל זאת מקום ראשון. תשמע, אנחנו באמת מוצאים את עצמנו בצמרת הטבלה. ככל שהליגה התקדמה והרגשנו שאנחנו באים באמת מוכנים ובגישה טובה, ואנחנו מרגישים ששחקנים, המקום שלהם איפה שהם התחילו את תחילת העונה, והמקום שהשחקנים עצמם נמצאים היום, הם מרגישים את ההתקדמות, השד לא כזה נורא. אז כן, לאחרונה גדל התיאבון, ואנחנו שואפים לעבר צמרת הטבלה. מה אתה עושה, אלון, באימונים כדי לשדרג אותם? לא, אני יותר חשוב לי לדבר עליך ברמה אישית. תשמע, החברים שלי באולפן מדברים שצריך להקות על הברזל שהוא חם, אם יש הצעה לשחקן, ואנחנו רואים כמו איביץ', אם יש הצעה למאמן. היום באמת מדברים עליך, תשמע, היית אנדרדוג, בליגה לנוער, לא דיברו עליך. אם היום אתה מקבל הצעה מליגת העל, ואני יודע שהיו דיבורים בליגת העל עליך, אתה הולך? אני אומר שכל דבר לעניין, ואני לא מתעסק בספקולציות. אף פעם אסור לנו להגיד לא. השאיפות שלי זה כן להגיע לטופ ולליגת העל. יש לי גם שאיפות להגיע עם הפועל אקו לליגת העל, אחת השאיפות שלי. נכון להיום אני נמצא בפועל אקו. טוב לי מאוד, לא שטוב לי, טוב לי מאוד עם המועדון עצמו. אני מאוד מסופק גם מההישגים הקבוצתיים, מסופק מאוד גם מקידום של המון שחקנים צעירים בתוך הקבוצה, ואתם לבד נחשפים פה לכמות
אדירה של שחקנים במועדון, שבתחילת העונה אף אחד לא הכיר אותם. ואני פעם חשבתי, אלון, שאתה רק מאמן הגנתי, אתה מבין איך טעיתי? אתה מבין, הנה שיש כלים... הוא היה בלם מצוין, בגלל זה. תראה מה קרה היום, שהיו כלים התקפיים, שיחקתי לא עם שלושה חלוצים כמו שאתה אוהב, שיחקתי עם ארבעה, עם זי ופושה וריאן ורווה. אבל אלון, בניגוד לשחקנים שצריכים לעזוב, אתה כמאמן לא צריך לעזוב, בהתאם לשאלה של רז. גלה יציבות ותספר לנו, תגלה לנו מה מיוחד באימונים שלך שגורם לשחקנים שבאו מליגה א' או שחקן כמו זי אחמד להיות ביכולת כזאת. תן לנו טיפ, מה אתה עושה שם? קודם כל אני חושב שאני שם דגש על, על הדברים המהותיים, על התיקון של הטעויות, איך להתנהל נכון בתוך המגרש, בכל אזור מסוים, איך לתקן שחקנים. אנחנו שמים דגש על הדבר הזה, איך להיות מאוד אינטנסיביים בתוך המשחק. אני דורש ולוקח שחקנים עד הקצה. אני בטוח שאנחנו גם מרגישים את זה במשחקים שלנו, שאנחנו קבוצה מאוד מאוד קשה ועובדת קשה מאוד במשחקים. שמים דגש על הדבר הזה באימונים. עובדים בעיקר גם במהלך שבוע לעשות התאמות מול היריבות שלנו, איפה אנחנו ממזהרים את החוסרים שלנו ואיפה אנחנו מביאים לידי ביטוי את היתרונות שלנו. יפה מאוד. ואני שמח שזה מצליח. בהחלט מצליח, ואתה במקום הראשון בטבלה, ומאחל לך שזי אחמד גם יישאר במועדון. אלון, תודה, ושבת שלום. בהקשר הזה כותבים לי גם בהפועל תל אביב. פוטנציאל גבוה. כך נראית צמרת טבלת הליגה הלאומית, גבירותיי ורבותיי. הפועל אקו במקום הראשון בטבלה. אמנם זה זמני, כן, הפועל אקו עם 32 נקודות במקום הראשון בטבלה. אמנם זה זמני, כתבריה. יפו, מכבי פתח תקווה והפועל פתח תקווה ישחקו ביום שני, אבל יפה, יש לנו מוליכה חדשה וגאה עם השחקן הכי טוב בליגה הלאומית, זי אחמד. נוף הגליל, שוקעת עמוק עמוק, נקודה חשובה לכפר קאסם. הפועל רמת גן של קופמן, ידידי הטוב, תראו איפה היא נמצאת. אוי ואבוי להפועל רמת גן, עינב חזנבלד הבטיח לא לפטר את דור לוי, לא מאמין שעינב חזנבלד יעמוד במילה שלו, אבל נחיה ונראה מה קורה בערב. גם בני יהודה לאחר הניצחון מזנקת כלפי מעלה, אפולה ורמת השרון ישחקו ביום שני, טבלה צפופה בליגה הלאומית, באמת טבלה צפופה.